ניסה. אנחנו בספינינג. מכון הכושר על אופניים שהצמיגים שלהם מפוצצים. טם טם טם. והוא סיים את מכון הכושר. עכשיו הוא קופץ. תרגיל לבייק, עוד פעם מכון. ועוד פעם ספינינג. וסלואו מושן. אם תוכלו לראות, הוא קצת זז. הוא זז באיטיות ובקצב הרוח. שאין כרגע רוח, אז הבנתי. באג זה לא נראה. פוקי שוקולד! אני שולח את זה לאילן. נסתכל בסלואו מושן. נסתכל. ועכשיו ספינינג על הצד. איזה יופי. יותר טוב, זה משודרג. אם אתם גם יכולים לראות, המפה הזאת אני יכול למכור לכם את זה רק $1,000,000, אבל בסדר, זה מפה אמיתית של לוס אנג'לס, לוס סנטוס כמובן. והוא חוזר לספינינג, ועכשיו הוא קופץ כמו אידיוט במקום ולא מצליח לעלות. וספינינג. עוד פעם ספינינג. ועם סיבוב הגה הפעם. נכון, יותר טוב. חכו עכשיו. הוא מנסה לעשות בר. ועל הצד. עוד פעם על הצד, עכשיו זה על הרמפה. תוך כדי הרמפה. אוקיי, ועכשיו מעביר את האופניים. מי רוצה לראות? חינם רק 450 שקל. שחקן מטומטם נופל. עזרת כל השחקן שלך מטומטם. כן, אבל אתה עשית את זה איתו. מטומטם נוסע כמו הומו. אנחנו כרגע בבעיה. סרטון נמכר ליוטיוב. יאללה ביי.